יש אנשים בעולם שעושים בדיקת גנטי שהם מגלים שהם 4% או 20% יהודי. האם שיהיו זכאים לאזרחות ישראלית על סמך זה? אני חושב שכן. אוקיי. לא חייב להיות יהודי לפי הלכה. לא. אפשר להיות יהודי לפי גנטיקה. בהחלט. אוקיי, למה אתה... אני חושב שיהודי זה עניין לא של, זה עניין של תחושה, זה לא עניין של אבא, אמא, צאצאים אחורה, זה עניין של תחושה. אוקיי, נגיד מישהו פשוט מרגיש יהודי. כן. אין לך בעיה. אין לי שום בעיה. A lot of people have partial Jewish genetics. So they find out, they do a genetic test, and they find out that they're 5% or 10% Jewish. Should they be able to move to Israel because of that? In your opinion? I don't know. I don't have an opinion on it. You don't have an opinion on it? I mean, no, I don't think so. Okay. Why not in this case? I don't know. It's not a question I feel comfortable answering. Okay, fair enough. You can ask me a different question. יש הרבה אנשים בעולם שיש להם גנטיקה חלקית יהודית. כאילו, נגיד 5%, 20% יהודים בגנטי. האם כדאי שיהיה להם זכאים לעלייה לארץ? אוקיי. אתה חושב ש... שעם הגנטיקה, יש מספיק גנטיקה לעלות? זאת השאלה? כן, אם מישהו מוצא שהוא 5% יהודי, 20% יהודי, האם אנחנו צריכים לקבל אותם בתור אזרחים, אם הם רוצים לעלות? לפי הרבנות, אני מאמין. לא, הם לא יהודים לפי הרבנות, הם יהודים לפי גנטיקה. לפי דעתי, צריך, כן, צריך לתת להם. כן? כן, אוקיי. יכול להיות מיליונים. אם יוכיחו את זה מדעית, אולי כן... אין לך בעיה. כדאי לשקול את זה, כן. אני לא יודע אם את יודעת, אבל יש בדיקות גנטיות בעולם. שאומרים מאיפה את, אוקיי? יש אנשים בעולם שמגלים שהם 5% יהודי, 1% יהודי, 25% יהודי, מגלים את זה, הם לא ידעו. האם זה, יש, כדאי שיהיה להם זכות או זכאים לעבור לישראל על סמך זה, לפי דעתך? לי, מבחינתי שכולם יבואו. אוקיי, אין לך בעיה. אין לי בעיה. זה לא... למה זה חשוב, כאילו? אם הם יהודים או לא יהודים? לא, לא, למה שהם יבואו, או אם יבואו. אם הם רוצים לגור, או שיבואו בשמחה. אוקיי, יכול להיות מיליונים ומיליונים. תראה, זה כבר תהיה בעיה, אבל בוא... נתחיל עם כמה. אני אצא. נעשה החלפת מקומות. There's a lot of people out there who have done genetic tests and realize they're partially genetically Jewish. Do you think that they should have the right to move to Israel because of that? Someone's got 10% Jewish genes. I'm not sure that the genetic science can really... something that can validate somebody's Jewishness or not, because, you know, science changes all the time. The rabbis have set for us what it is that indicates that somebody's Jewish or not Jewish, and that's kind of really what we have to go by when we're talking about religious questions. Okay, so you wouldn't, if they had asked you your opinion whether or not to allow people to have citizenship based on genetics, you would say... No. Sorry. את אישה דתייה? כן. יש הרבה אנשים בעולם שיש להם גנטיקה, גנים יהודים. יש פה. נגיד ש5% או 10% מהגנים יהודים, נגיד שהיה להם סבא רבא. האם הם זכאים לעבור לישראל, לעלות לישראל, לפי דעתך? אני חושבת שלא אני קובעת. לא, ברור, אבל אם היית... לפי האמונה שלי... לפי האמונה שלה. אז מה ש... אני חושבת שחשוב לשמור על... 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 על היהדות, לפי הכללים של היהדות. לפי הלכה. לפי הלכה. אוקיי. ולפי זה... אז הם חייבים להיות יהודים. כן, אבל זה באמת מורכב, וממקום אנושי תמיד הלב נקרע לסיפורים שאני שומעת, כאילו... זה ממש לא פשוט. על גדולים יחליטו את זה. אם את יודעת שיש הרבה אנשים עם גנטיקה יהודית בכל העולם, 5%, 10%, הם עושים בדיקה, מה? אוקיי. הם עושים בדיקה והם מגלים שהם 20% יהודי.
האם הם זכאים או יהיו זכאים לעבור לישראל, לפי דעתך? כן. כן? אין בעיה עם זה? הם לא יהודים לפי הלכה, אבל הם יהודים לפי דם. אני חושבת שכן. כן? אין בעיה עם זה? אוקיי, אפילו שזה יכול להיות מיליונים. אם יש להם גנטיקה יהודית, יכול להיות שהם יתגיירו, ולמה? זה יגדיל את העם היהודי, לא? כן. ככה אני חושבת. מה אם הם לא יתגיירו? זה חשוב? אני לא חושבת שהם ירצו לעלות לישראל אם אין להם זיקה ליהדות. גם אם הם מצאו בעצמם גנטיקה... נגיד שהם מרגישים יהודים. אבל לפי ההלכה, הרבנים לא יגידו. אני לא חושבת שההלכה צריכה לקבוע להם, ואני חושבת שהם כן יכולים לעלות לישראל. יש אנשים שמגלים דרך בדיקת גנטי שהם אחוז מסוים יהודי. שמעת על זה? לא. לא? אוקיי, נגיד שאתה לא, עושה לא. בדיקה גנטי, לא אתה, מישהו בחול באמריקה, והוא מגלה שהוא 5% או 20% יהודי. Okay. האם הוא זכאי, או לפי דעתך, יהיה זכאי לאזרחות לעבור לישראל? לא. לא כדאי? לא. למה? יותר מדי אנשים. טוב, אוקיי. Okay. ישראל כבר מפוצצת, אין מקום. אוקיי. Okay. אבל לא עדיין לא מותר לא. לכל יהודי. נכון, אבל הוא רק 5%, לא 100%. 5%... רק 20% הוא יהודי. נכון, כן. צריך 100. תן 100, הכל בסדר. 20%, תהיה לאיפה שאתה. אם היית רוצה להיות יהודי 100%, היית כבר פה מזמן, לא היית נשאר באמריקה. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.